Βορτήρα να φωλυπώ. היי ורעי היקרים, השם עליכם תחיו. ברוך השם, בימים אלו מציינים מוסדות יתד התשובה קרוב ל-20 שנות פעילות מבורכת שזיכה אותנו השם יתברך להיות שליחים נאמנים להורים שרצו להתחבר לילדיהם או לילדים שרצו להתחבר להוריהם, כאשר הנתק בין הורים לילדים היה מצוי בהרבה מבתי המשפחות בצפת. וברוך השם, הציבור הצפתי לא יחזב וישיבו לנו תשובה שלמה. המטרה היא, בעזר השם יתברך, לבאר את נגע הבורות שקיים בקרב הנוער, שעל ידי מעט מעט שמחת חיים ולשדר להם אהבה, הם מחזירים אהבה ובגדול. לכן, אחי ורעי, החובה הזאת מוטלת על כל אחד ואחד. זאת לא חובתו של יהודי פרטי או קבוצה מסוימת. עלינו להצטרף, להניף את דגל התשובה, את דגל מפעלי התורה והחסד של יתד התשובה. אני פונה בקריאה הקדושה לכל הקהל הקדוש, המאזינים היקרים והתורמים הנכבדים, שיחזיקו במוסד יתד התשובה, שעשה רבות ונצורות לקרב את ישראל לאביהם שם בשמיים. מצווה גדולה שאין למעלה ממנה. לכן, תעשו כל יכולתכם כדי לרומם את בית אלוקינו. בראשותו של ידידי הרב היקר, הרב הגדול, מעוז המגדול, מזדקי הרבים, רב הפערים, בתורה ולתעודה. עושה כדי חמדה, רבי רפאל הכהן, שם שם חי וחסיס בכהונה. כל אחד ואחד יתרום לו כפי מסת אלו. אנחנו ניתן לכם כפל כפניים. הקדוש ברוך הוא יתן עליכם לכם הטוב, שתכם הנעימים, אורך חיים במהרה, זמנה עושר וכבוד. השם עוז עמו ייתן, השם יברך עמו בשלום. ביאל מלכוס בזדופין משיחךו ביאל הבייס הגודל ביאקודוש רחל, רחל, נחל בו יגדול יום ביאל ציוי משכן כבוהי דחו ביאל מלכוס בזדופין משיחךו.